שמי צח, אני בן 24 מהקריות. הגעתי לביוטי בוטיק לטיפול הסרציה ולייזר הזה, בטן. אני יכול להגיד שהיה מהיר, חששתי אבל היה ללא כאב. טיפול הסרת שיער בלייזר, גם לגברים. טיפול מהיר, מתאים לכל גווני האור בכל עונות השנה, והתוצאות הם החל מהטיפול הראשון. לטיפול הסרת שיער בלייזר, אני ממליץ בחום, ביוטי בוטיק. מוזמנים להגיע אלינו לפלמח 25 בחיפה, ביוטי בוטיק ביי אורטל.